ועל ההתחלה נאמר שלום לשרה מאי גולן. שלום, צהריים טובים, בועז. צהריים טובים, כן. אנחנו משתמשים במושגים טובים וכל הדברים האלה, וזה חלק מהחיים וחלק מהמושגים שלנו, אבל המצב לא פשוט. למשל, היום מה שקורה בצפון, כל התקופה, אבל היום עוד יותר חמור. תראה, בועז, עת מורכבת לעם ישראל, ואני יכולה להגיד לך במשפט, שמה שהיה הוא לא שיהיה. אני ממש מדגישה את זה. מה שהיה הוא לא שיהיה. עכשיו, אני יודעת, אני רואה את הפאנלים, חצי מדברים על פתרון מדיני, חצי מדברים על, אתה יודע, על פתרון צבאי חזק. הדיון הזה, עם כל הכבוד, הוא לא לפאנלים. אני רוצה לומר שאני באמת סומכת על ראש הממשלה ועל הממשלה הזו. לעומת הממשלה הקודמת שעשתה הסכם היסטורי עם חיזבאללה ולבנון, כך לפיד קינה את זה, הסכם היסטורי, אנחנו לעומת זאת, יודעים בדיוק איזה הסכמים לעשות ואיך לנהל את הדבר הזה. כן, בתוך הקבינט אבל יושב גם מישהו שחתם על היושבים, שניים שחתמו על ההסכם הזה עם לבנון וחיזבאללה. לכן צריך להגיד ברוך השם שראש הממשלה נתניהו יושב שם, הוא בטח ינהל את זה יותר טוב. להזכירכם, היה לנו 8 שנים של ברק אובמה, שנתניהו ניהל את זה בצורה מאוד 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 דידקטית ועדינה בין כל המכשולים שהוא ערמו על מדינת ישראל, והוא ערמו המון. גם עכשיו הוא ידע לנהל את זה. מי שזוכר אפילו לא לבנה אחת, נכון, בשומרון. כן, נכון, זה היה בתקופה שאני יכולה להגיד לכם שברק אובמה לא אפשר לא חיים קלים, לא לראש הממשלה ולא לאף אחד מהגורמים הפרו-ישראלים שהיו הן בארצות הברית והן כמובן פה בישראל. אבל אני אומרת לך שבגזרת הצפון, ואגב, גם בגזרת עזה, זה חופף. מדינת ישראל תגן על אזרחיה בכל מחיר, ומה שהיה הוא לא שיהיה. כן, כשאת מדברת על כל העניין הזה, אני בכוונה בורח, אנחנו נחזור ללחימה ולכל הדברים האלה, ובכוונה בורח רגע לנושא של כסיף. ראיתי היום גם את ההודעה של גלנט, שהוא מצטרף ל... אז הוא איש שבכלל צריך להגיע למצב הזה, אבל אני גם לא בטוח שבסופה של הדרך הוא יהיה בחוץ. כן, וזה הדבר הכי עצוב שבעניין. תראה, אני לא יכולה להסתיר את המלחמות שלי נגד תומך הטרור ועוכר ישראל, חבר הכנסת, לצערי שאני אומרת את זה, עופר כסיף, ראו את הדברים שאמרתי לו במליאה לא פעם, לא פעמיים ולא שלוש. מה שכן הוא חרפתי בכל הסיטואציה הזאת, באמת חרפה שאין כדוגמתה, בועז, זה אותם חברי כנסת שטוענים להיותם ציונים, והם בעצם פוסט-ציונים בפועל, שבורחים כאחרוני האחברים מההצבעה הזאת. אני יודעת כבר שההצבעה הזאת לא תעבור את בגץ. הנה, אני אומרת, אני מאכזבת את רוב אזרחי עם ישראל המסורתיים, הפטריוטים הציוניים, אוהבי ארץ ישראל. זה לא יעבור את בגץ, וזו בעיה קשה לפני עצמה. אגב, גם חרפה שצריך לדון עליה, אולי לא היום, ולא בעת הזו. אבל כשיש לך, כשאתה רואה את אנשי האופוזיציה לא יכולים להסתדר אפילו בינם לבין עצמם לגבי החלטה כל כך ברורה מאליה, להדיח אדם שקרא לחיילי צהל קלגסים, שהשווה אותם לצוררים, שמחרף את נפשו למען פורעי חוק פלסטינים, תוקף שוטרים, באמת בושה וחרפה שאדם כזה בעם ישראל. עכשיו, לא רק שהם בורחים מההצבעה, הם גם בורחים מהוועדות, והם גם מסיתים אחרים שלא להצביע בכל מיני טענות פוליטיות, פופוליסטיות כאלו ואחרות. אז אני אומר דבר כזה, תראו, בסופו של דבר, אני מבטיחה לאזרחי עם ישראל, חבר הכנסת עופר כסיף לא יהיה חבר כנסת בישראל. במקרה הטוב הוא יהיה בכלא, במקרה הרע הוא יהיה בבית. אבל העובדה שחברי האופוזיציה שקוראים לעצמם... אלא אם כן בג"ץ יחליט אחרת. נכון, אבל גם את זה נפתור בעזרת השם, לא בעת הזו, כי אנחנו כרגע במלחמה, וזה הדבר הכי חשוב ומעל הכל. אבל לראות חברי כנסת שקוראים לעצמם חברי כנסת שאוהבים את ארץ ישראל, יושבים בסמל הכי חשוב ומהותי לארץ ישראל, שזו כנסת ישראל, ומצביעים בעד האדם הזה שפשוט תוקף את ביטחון מדינת ישראל בתוך כנסת ישראל. זה דבר שהוא בלתי נתפס, הוא חרפתי בעיניי, ואנחנו נמשיך לפעול שזה יהיה. כנראה שזה לא יהיה עכשיו, אבל אני מאוד מקווה שלפחות מי שיש לו קצת מצפון מתוך האופוזיציה, לא יבייש את עצמו כך. אנחנו לא נסלח ולא נשכח לאף חבר כנסת שיצביע נגד הדחת חבר הכנסת עופר כסיף. כן, הבנתי שהמנכ״ל אצלך שפוטר, נכון? זה גם לא נכון, אני אעשה סדר בדבר. אוקיי, תעשי סדר, המנכ״ל למשרד שוויון חברתי, והיה איזה פרסום שהוא תקף אותך על הסמכויות שלקחת ממנו
תקציבים לחברה הערבית, בגלל שחשש שזה מה, ילך לאיזה מקום. אז באמת אני אעשה סדר בדברים. אתמול אין סוף פרסומים בכל ערוצי התבהלה, מה שנקרא. אני אעשה באמת סדר בדברים. עוד שקר, פותר המנכ״ל, קודם כל, אגב, יש לי את הזכות לפטר, אבל זה לא נעשה כך. מהרגע שנכנסתי למשרד לשוויון חברתי, אני שבועיים וחצי בתפקיד, יש לציין, שבועיים וחצי בתפקיד, מיד כשנכנסתי לתפקיד, פגשתי את המנכ״ל ואמרתי לו שכחלק מהאידיאולוגיה שלי והאג'נדה שלי, אני מתכוונת למנות אישה כמנכ״לית המשרד לשוויון חברתי וקידום מעמד האישה. אני חושבת שזה אך ראוי. הוא אפילו אמר לי שמדובר באמירה ערכית ומוסרית, ואני בירכתי אותו כמובן והערכתי את עבודתו, למרות שדעותינו האידיאולוגיות, מה שנקרא, חלוקות. כמובן ש... זה מספיק כדי להחליף. כמובן. זה משרות אמון בסופו של דבר. אגב, זה היה כמעט לפני 3 שבועות. כמובן שלא ידברו על זה שבה, אתה יודע, אני רואה את... שלחו לי, אני לא רואה אותה באמת, אבל מירב בן ארי, אין יותר פופוליסטית זולה, עלובה, מהחברת כנסת הזו. באמת, זגזגנית מפלגות, כותבת אתמול עליי, שום דבר לא טוב לא יצא מהאישה הזאת. היא שתואמת לפמיניזם מזויף. אין צביעות מחליאה כזאת, אבל באמת, חבל לבזבז על הבלי פה ואדם את הזמן היקר שלנו. אני רק רוצה להגיד מתי הגיעה ההדלפה. הרי אתמול, לפני שבועיים וחצי, לא הודלף הדבר. מתי זה הודלף? זה הודלף אתמול. למה זה הודלף אתמול? אני פניתי במכתב למנכ״ל, שאגב עוד לא פותר, כי אמרתי לו, בוא תישאר עד סוף החודש, נעשה חפיפה מסודרת, לא פותר וגם לא התפטר. פניתי אליו כי הבנתי שתחת סמכותי נמצאת תוכנית 550. תוכנית 550 היא תוכנית חשובה מאוד לחברה הערבית, שמעבירה כמעט 30 מיליארד לחברה הערבית. עכשיו אני אומרת לך פה, בועז, דבר שלא דיברתי עליו עדיין בשום מקום, לא הגבתי, ואני אומרת אותו פה בריש גלי, אני יודעת, חוששת, יודעת שחלק נכבד מהכספים האלו עוברים לרשויות, ומשם עוברים למשפחות פשע, לגורמים עברייניים, בתוך החברה הערבית, שמתעללים בסוף במי? בחברה הערבית עצמה. ולכן, כשיושבים מולי גורמים בתוך המשרד שלי, ואומרים לי, רגע, אנחנו יודעים שעובר כסף, אבל אז מה? בגלל זה ניתן לילד בקלנסורה לסבול כי לא נפנה לו אשפה? אני, בועז, לא האמנתי למשמע אוזניי. עכשיו אני אומרת כזה דבר, ואני אומרת את זה כבר עם ועדה. שיפנו את האשפה ויוצאו חשבונית. בדיוק. אני אומרת את הדבר הבא, תראו, תחת סמכותי, ואני אומרת את זה לכל מי ששומע, גם מהממשלה שלי וגם מבחוץ, תחת סמכותי לא יעבור שקל בצורה כזו או אחרת, לא ינזול שקל, מה שנקרא, בהעברה סתמית כזו או אחרת, לא למשפחות פשע, לא לארגוני פשיעה, לא לעבריינים כאלה ואחרים. אני לא אסכים לדבר הזה, אני לא חותמת גומי של אף אחד, ותחת המשמרת שלי זה לא יקרה. עכשיו, אני לא ביטלתי את הוועדה, דחיתי את כינוסה, אני חושבת שזה הדבר הכי, הוועדה המתמדת, אגב, שאמורה לדון בכל תוכנית 550, אני חושבת, אגב, שזה הדבר הכי אחראי שיש, ששר כזה או אחר נכנס למשרדו, קודם כל עומד את החומר. מסות של חומר במשרד, לא מחליט החלטות כאלו ואחרות, כמו השרים שהיו לפניי, אגב, שפשוט התעלמו ממה שקורה שם. אני חושב שזה הדבר הכי חשוב. אני רוצה לדאוג גם לחברה הערבית, גם לחברה הישראלית כולה, אבל אני לא אתן שתחת המשמרת שלי יזלוג כסף למשפחות עבריינים שמתעללות בחברה הערבית, שמתעללות בחברה כולה, גם בילד הזה, שבסוף בגללם זולג לעבריינות, גם במשפחות ערביות שרוצות לפתוח עסקים וסוחטים אותם בפרוטקשן, גם בחברה הישראלית שלא יכולה היום לעשות שום דבר שהוא קוהרנטי, אמיתי, חזק, בדמות פינוי אשפה, בדמות בנייה, בדמות אפילו, אתה יודע, פותחים איזה מעון היום, זה עובר תחת הרשות, ואתה מגלה שזה הולך למשפחת פשע. זה בלתי אפשרי. אנחנו יודעים שהיום ברשויות הערביות יורים בראשי ערים, רוצחים מהנדסים. הדבר הזה לא יכול להמשיך. וכל עוד אני, השרה לשוויון חברתי וקידום מעמד האישה, והדבר הזה הוא תחת סמכותי, אני אדאג שהכספים יעברו לחברה הערבית למקומות טובים, ערכיים, שיעזרו להם ויסייעו להם ולדור הבא. לפני שנראה איזה רעיון שהענקת באנגלית, כי אני רוצה להתמקד בו, אני רוצה רק לשאול אותך, לחזור רגע לתחילת הדברים שדיברנו עליהם, כי שואלים אותי הצופים, אורן כאן שואל, שהוא תושב בני ברק, מה ביום שאחרי? לאן הולכים ביום שאחרי? כן. אז תראה, אני, קודם כל זו שאלה חשובה. אגב, סליחה שאני קוטע, עוד שאלות לשרה מי שרוצה, 054-307-0000, תכתבו לנו בוואטסאפ, אם נספיק משאל, כן. אני, קודם כל, אמרתי שזו שאלה חשובה, ואני אוסיף ואומר, תראה, אני בחודשים האחרונים, כפי שראית פה, התעסקתי המון בהסברה. המון המון בהסברה עולמית, באמת בכל שפה, כמעט בכל ארץ. וכשאני נשאלת את השאלה הזאת, אני אומרת את בצורה הברורה ביותר, אנחנו לא ניתן שום פרס לטרוריסטים בדמות מדינה, ומי שרוצה
מדינה פלסטינית לידינו, רוצה מדינה טרור, רוצה מדינה שבה יכולים לאנוס נשים, יכולים לרצוח גברים ולערוף ראשים, יכולים לחטוף ילדים. זה מה שבעצם הוא רוצה על פי חוק. אבל, וזה אבל גדול, כאן פנימה, בתוך תוכחי מדינת ישראל, אני חושבת שהדיון הזה הוא לא נכון. ולמה הוא לא נכון? מכיוון שאנחנו רואים את התקשורת המיינסטרימית, שוב, ערוצי התבהלה והתרעלה, יושבים בפאנלים ומדברים בלי סוף על מה יהיה ומה לא יהיה ומה יהיה אחרי. חברים, חשוב מאוד לנצח את המלחמה שיש לנו עכשיו ומחר, אחרי הדבר הזה, לסמוך על הממשלה הזאת ועל העומד בראשה, שידעו לנהל את זה הן ביטחונית צבאית והן מדינית. ככה באולפנים לא מנהלים, בטח לא עם פרשני שמאל, שאם זה היה תלוי בהם, זהבה גלאון הייתה ראשת ממשלה, ואיימן עודה אולי היה סגנה. ככה לא מנהלים מדיניות, לא ביטחונית ולא תודעתית. כן, בוא נראה את הרעיון שנתת באנגלית חלק ממנו, הנה. Everyone who pushes into a Palestinian state is pushing into a terror state. Is pushing into a state that will basically abide by the law. The fact that you can rape women, slaughter men and women and children, make horrible, horrible things to their bodies. We don't give a reward to the new Nazis of 2024 as a state solution. Whoever wants a Palestinian state wants to destroy the Zionist factory here. You see the polls around Gaza and around Judea and Samaria. Over 75% of the residents there still support Hamas and still support the massacre that happened on 7th of October. So who exactly do we want to form a state to? The blood of the holy heroes that was spilled here when they were protecting the basic right of the Jewish nation to exist will not go to waste. When I go to interviews around the world, and usually I talk about what happened to women, I take this picture with me, the picture of Shiri Bibas and her two babies, and I talk about her and I talk about other women that suffer there. But in regard to your question, I want to say, whoever wants a Palestinian state wants this. Wants women to be kidnapped, wants children to be burned to life, wants men that were chopped with their organs and with their heads. This is what they want, and we cannot allow it. We cannot allow it. If anyone wants the Jewish state to remain, unlike, by the way, unlike the dozens of Muslim states that we have, the dozens of African states, the only Jewish state that we have around the world, you can hardly see us on the map. If we want to maintain it, we have to keep away any absurd idea of a Palestinian state. כן, רגע לפני הסברה, נאמר לצופים שלנו שאחרי הרעיון עם מאי גולן, עם השרה כאן, יהיו כאן אור ברק, אלי יוסיאן, דני נוימן, נועם סלע, כל החברים שלנו מיד ייכנסו לאולפן. רוצה לחזור איתך לקטע הזה. אני רואה מדי פעם רעיונות, את מרגישה שיש השפעה בעולם על הדברים האלה, זה מחלחל למישהו? חד משמעית. כי אם אני אלך ל... לא לתקופה הזאת, אבל נלך לעבר, למבצעים קודמים, היו תוקפים אתכם באולפנים. נכון. וזה נראה כאילו שקצת ירד ה... תראה, זה קל, באמת, לעשות הסברה במקומות, אתה יודע, אוהדים. המטרה היא, ובאמת המלחמה האמיתית היא, אני אומרת את זה, אתה יודע, במרכאות, זה לעשות הסברה דווקא במקומות הכי אטומים על גבול האנטישמים. עכשיו אני אתן לך דוגמה. אני עשיתי פרויקט עם ה-BBC. ה-BBC היה אטום לחלוטין. הוא ביקש ממני ראיות פורנזיות לאונס. הוא ביקש ראיות, הוא אמר, לא דיברתם עם אף אחד. לא אספתם אפילו איזה ראיות, לא חקרתם. איך אתם יודעים שמה שקרה לגופה זה מה שקרה? זה היה קשה מנסו. באמת, זה היה קשה מנסו. אני יכולה להגיד לך שדמתי אחרי השעתיים שישבתי איתם. באמת, אמרתי, לא יכול להיות שיש כזו אטימות. אני הייתי אז השרה לקידום מעמד האישה. זה רוע. זה, נכון, אני מסכימה איתך. רוע לחלוטין. אבל כשאתה נכנס ללא הערים, מה שנקרא, ואתה מתמודד איתו, ואתה בא עם אש מספיק חזקה שהיא האמת והיא הצדק, ואי אפשר להתמודד איתה, אז למחרת היה בפרנט פייג', בהום פייג', בדף הראשי של ה-BBC, את העדויות של אנשים, כי אתה לא יכול להתמודד עם האמת. ואני רוצה להגיד לך משהו, תראה, אנחנו רואים את מה שקרה עכשיו עם אונרה, בועז. באמת, ארגון שצריך לא רק לצאת מחוץ לחוק, ארגון שצריך להיות מוכרז כארגון פשע כנגד מדינת ישראל. ואנחנו רואים את מה שקורה היום עם האנטישמיות בעולם, ואני אומרת לך, אני אמורה לנאום עוד מעט באום לקראת יום האישה הבינלאומי. ואני אומרת לך, מה שקורה למשל עם ארגוני הנשים בעולם וארגוני זכויות האדם הבינלאומיים, זה לא רק אנטישמיות והתעלמות, זה ממש פשע כנגד האנושות, ולאט לאט אנחנו פותחים את הדבר הזה אל עבר האמת והצדק. אני רוצה בקצרה לסיים איתך, כי תכננתי לדבר על זה והכנתי את זה דווקא מראש. פרסמנו אצלנו ב-0404 לפני כמה ימים, שבוע וחצי, אם אני לא טועה, משהו כזה, את התגובות שקיבלת על הפרשת חלה. זאת הפרשת חלה, תמונה, אולי יש לנו את זה, כן, תראו.
תגובות הזויות וקשות. חולניות. אני אגיד לך משהו, תראה. בין השאר, מה כתבו לך אולי מישהו שלא רואה? כתבו לי הפרשת חלאה, טקס פגני, הלוואי, אני לא רוצה להגיד. הפכו אותך לעובדת אלילים. עובדת אלילים, אבל בעיקר, בעיקר, תראה, השנאה אליי ברורה. אני מייצגת אידיאולוגיה ימנית מילא. היא לא ברורה, לצערנו היא קיימת. היא ברורה מאנשים באמת חולים, אני מרחמת עליהם ועל נשמתם. מי ייתן ובורא עולם ירחם על נשמתם, באמת. אבל נגד היהדות, נגד המסורת, נגד המורשת, למה? למה? הרי לא מדובר כאן, מה העזתי לעשות? הפרשת חלה למען שלום החיילים שלנו ולמען החזרת החטופים שלנו. עכשיו אני אומרת לך, מדובר בפוסט-יהודים, פוסט-ציונים, אנשים שונאי אדם בעצמם, הם שונאים גם את עצמם, הרי אין פה עניין באמת עם היהדות. אני התחייבתי מאז כל שבוע להעלות משהו אחר שקשור ליהדות, אם זה הפרשת חלה, אם זה פרשת שבוע, אם זה כשהתפללתי בכותל בראש חודש, כל שבוע באמת למען נשמתם. אבל אני רק אגיד לך מעבר לזה, בוס, תראה, מה שמאחד אותנו עכשיו, זה לאו דווקא דעת או ימין או שמאל, מה שמאחד אותנו זה המורשת שלנו. זה העובדה שכולנו אחים בעם ישראל. רואים את זה לחיילים בצבא. רואים את זה. ומסית את זה בשיח של אחרי השביעי באוקטובר, הוא איש שלא ראוי להיות אזרח ישראלי. שרה מאי גולן, תודה רבה. תודה לך, בועז. שיהיו בשורות טובות לכל עם ישראל.